אז קודם כל ברוכים הבאים לכנס הראשון של המרכז לאומנות דיגיטלית לאומנות חברה וטכנולוגיה. אני אומר כנס ראשון כי הכוונה שלנו היא להפוך את הכנס הזה לכנס שנתי שיעסוק תמיד בשלושת הנושאים ובחיבור ביניהם, וכל פעם תהיה התמקדות בתמה שונה, כך אנחנו מקווים החל משנה הבאה. השנה בכנס הראשון לא בחרנו בנושא מאגד, כי רצינו להציג פריסה רחבה של נושאים ולהציג את הפוטנציאל הרחב של התחומים ואת הכיוונים שבהם נרצה לעסוק בעתיד. המרכז לאומנות דיגיטלית רואה בנקודות החיבור בין אומנות, חברה וטכנולוגיה מוקד עניין בפעולות השונות המרכיבות את עיקר התוכנית שלנו. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהצירים בין הצמדים השונים במשולש מתקיימים כל הזמן, הציר של אומנות חברה, חברה טכנולוגיה וטכנולוגיה אומנות. העניין שלנו הוא נקודות החיבור בין שלושת הצירים האלו והפוטנציאל הטמון בהם. אם נפרט לרגע את הגישה שלנו לגבי כל אחד מהנושאים, אני יכול לומר שהמרכז מאז שהוא הוקם עסק בעצם בשאלת הבסיס של מה האומנות יכולה לעשות, מה האחריות שלנו כאומנים וכמפעילי מוסד אומנות ציבורי. שאלות אלו עומדות ביסוד כל תוכנית התערוכות והפרויקטים בעצם שהמרכז עשה כמעט מהשנים הראשונות שלו. לצד העיסוק הזה אנחנו רוצים לקדם עיסוק ביקורתי בטכנולוגיות עכשוויות, הן בפן התיאורטי והן בפן המעשי, מה ההשפעה של העידן הדיגיטלי על התרבות והחברה וכיצד ניתן לבצע אזרוח של טכנולוגיות המקיפות אותנו שברובן מקורן בצבא ובתעשיית הביטחון. בנוסף אנו רואים את עצמנו חלק מחזית או ברית שכוללת גופים אחרים ותושבים מהשכונה, מג'סי כהן, ומשכונות נוספות בארץ ומחוצה לה. במסגרת זו אנו יכולים לבחון כיצד ניתן לקיים שותפויות בין תחומיות, בין לדוגמה אומנות, עבודה סוציאלית, חינוך, ומה ניתן ללמוד בין התחומים האלה ובין השכונות השונות איתן אנחנו עובדים. במובן מסוים העיסוק בנושאים האלו הוא חזרה למקורות. המרכז לאומנות דיגיטלית נוסד עם כוונה לעסוק בחיבור שבין אומנות וטכנולוגיה. אנחנו מרגישים שעכשיו, שנתיים לאחר שעברנו לג'סי כהן ולמעלה מארבע שנים אחרי שהתחלנו לפעול בשכונה, ולאחר שהקרנו את הפאבלאב ביחד עם השותפים שלנו מהמכללה למנהל, אנחנו יכולים לבחון את הנושאים והשאלות הללו בצורה תיאורטית ומעשית. את הבחינה הזאת אנו עושים תוך התעקשות על גישה ביקורתית פוליטית שקוראת תיגר על ההפרדה הרווחת שבין הפוליטי לחברתי. הכנס הזה הוא אחד האמצעים אותו נפעיל בשנים הקרובות לצורך כך. אז דבר ראשון אני רוצה להודות לדוקטור נועה שובל שעצרה, ארגנה והפיקה את הכנס, לאודי אידלמן ולכל הצוות של המרכז לאומנות דיגיטלית. אדלמן. זה לא מנוקז. ולכל המשתתפים והמנחים, לאחל לכולנו יומיים מענים ומעניינים, ומיד נתחיל. אני אזמין את דוב אלפון שבעצם ינחה את המושב הראשון. שאלה של שקיפות על הבטחת הטכנולוגיה לחופש ולביטחון. כבר?